תל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב. אנשים להם חיכינו, הגיעו כבר לך, קרן אור מתוך ענן, מראה שבא הזמן, כמו פרחי הבר, על פני שדות שלפים, יודעים כיצד לשלוח עם הרוח עוד זרעים. מבקשים קרבה בנחת, מכינים עוד מקום לאהבה, חיבור נבנה מרגע של כנות, ושביל צדדים מוביל אל יופי ופשטות. אנשים חולמים, מוצאים ביחד דרך וכוח לשנות, כמו גשמים רבים באים נאספים, ברור להם ולנו יקרו דברים טובים. שלום, שלום לכולם, כל המאזינים שלנו. מתרגשת לארח פה בתוכנית האנשים להם חיכינו, ברדיו של אוניברסיטת תל אביב, את חברי, מורי ורבי. מה עוד נגיד עליך? דוקטור אריק אטורזה. אהלן. אהלן. אני כיף להיות את הארץ. זה כיף שבאת. בספונטניות, באמת, הוכחנו ספונטניות מגניבה. וזו תוכנית באמת שמפגישה את המאזינים בדרך כלל עם אנשים ש... חולמים ועושים למען החברה בישראל, ואתה הולך לעשות לי איזה ניתוח בתוקף תפקידך האקדמי וגם כמוזיקאי של אקטיביזם חברתי באמצעות מוזיקה. אוקיי. אוקיי, אני רוצה לשמוע ממך איך עושים את זה. אנחנו נפגשנו, נתכנסנו פה בגלל שני פרויקטים חדשים שלך. אחד זה הספר, תגיד אתה את השם, שאני לא... Youth, זה קודם כל זה ספר באנגלית. ספר באנגלית, אקדמי. כן, שכתבתי עם פרופסור עודד היילבורנר, שהוא היסטוריון וחוקר תרבות, בשם Youth, Identity and Refashioning of Popular Music in Israel. We... 1950 ועד סופיות ה-80. אוקיי, שם מאוד מאוד מעניין, אתה תכף תסביר מה, למה התכוון המשורר, וגם פרויקט שנקרא קונטרול. כן, קונטרול, עם אלבום שקוראים לו אינטרטיימנט. אלבום שקוראים לו אינטרטיימנט. שאגב, אפשר למצוא אותו בכל הפלטפורמות. כבר הוא עלה לכל הפלטפורמות. כן, ספוטיפיי, אפל וכולי וכולי. איך כותבים אינטרטיימנט, אריק אטורזה? קונטרול אינטרטיימנט. אינטרטיימנט, ואגב, אם לא רוצים, אז אריק אטורזה. אוקיי, אז מגיעים לזה. שיש בו 10 שירים? 10 שירים, כן. שנשמע חלק מהם? כן, שהתחילו באיפשהו בהפגנות או במחאות 2020. שעה זה נראה לנו סוף העולם. והתפתחו עם ההתפתחויות. האמת, הפרויקט הסתיים לפני שנתיים. אבל מאז הייתי מאוד עסוק בכולנו, אגב, אנשים שהיו מעורבים בו, שזה אני וחבר שלי בשם רביב עידן, שהוא גיטריסט, ועוד זמר בשם איתי יצחקי. אז היינו עסוקים פשוט בהרבה מאוד הופעות, אנחנו גם מופיעים עם הביטלס, ובין היתר עם הביטלס, הופענו כמה פעמים בחול, ואיכשהו הכל התכנס לאנרגיה הזאת של לנסוע ולהופיע בחול. הופענו בליברפול, הופענו בפלורידה. איזה כיף. הופענו, אגב, לאחרונה הופענו במאי באינדיאנה, ממש, אבל בלב הסערה אז של המחאות הישראליות. וואו. ובאמת, כשהגענו לשם, חששנו קצת מה יהיה, מה יגידו וכולי.
מהעגבניות שיזרקו. בדיוק, אבל מהר מאוד הבנו שכולם איתנו, כולם בידינו. וואלה. כן, כן, כן. זאת אומרת, מה שרואים שם בקמפוסים, זה מראה, זה בעצם זה תמונה מאוד מעוותת בעצם של... מה שהתקשורת מראה. כן, מה שהתקשורת מראה, תמונה מאוד מאוד מעוותת של בכלל מה האמריקאי, נגיד הממוצע, לפחות במערב התיכון, חושב, וכולם היו כאילו, we pray for you, we stand with you, we stand with Israel. זה כבר מחמם את הלב לשמוע. לא, האמת שחזרתי אופטימי. נסעתי כאילו קצת פסימי בכל הקשור לזה, וחזרתי מאוד מאוד אופטימי שאנשים כן מבינים. מי הטובים ומי רעים. מי הטוב, מי הרע. אז עם מה נתחיל? עם האלבום או עם הספר? כי הספר גם, אני חושבת שהוא, כאילו, שמחתי שהסכמת לבוא, כי אתה אמרת לי שהוא מתייחס גם לסיפור של הנובה. הוא מוקדש לנובה. מוקדש לנובה. הוא מוקדש בעצם לקורבנות הנובה, אבל הוא לא מגיע עד שם. זאת אומרת, אנחנו קצת, האפילוג שלו, כאילו, קצת נוגע נקרא לזה בשני העשורים האחרונים. הוא בעיקר מתייחס ממש לקום המדינה משנות ה-50, 60, 70 ו-80. שמה קורה? ובדרך כלל קשר המחקר, נקרא לזה ככה, ההיסטורי, הסוציולוגי, הטופולוגי, התרבותי, בכלל, הספרותי, כן? בדרך כלל, רוב המחקר הזה שהוא פעל, זאת אומרת, המחקר הישראלי, של חוקרים מחול, שחוקרים בארץ, שעוסקים בדברים שקורים בארץ, אז בעצם התעסקו המון, נקרא לזה, בנוער, וההגמוני, אוקיי? תנועות הנוער, ולמח, והצבר, אתה יודע, וכל הדברים האלה. הישראלי. כן, הישראלי. דמות הישראלי. ממסדית, שאנחנו מכירים אותה בכל מיני דיבויים שלה, לפחות בכל מיני מובנים וממדים. ואנחנו פה בספר הזה עוסקים דווקא בנוער שעד אז היה, זאת אומרת שדווקא היה במצל, אוקיי? במועדונים, בדיסקוטקים, כן, בקונצרטים, וזה מתחיל משנות ה-50, שנים בהם, בהגמוניה של מפלגת העבודה, שמפא"י הייתה מאוד דומיננטית, מאוד חזקה, אבל עדיין, גם תחת, נגיד, תחת הדיבוי הזה והסטריאוטיפ של הצבא, אז היו פה כל מיני ביטויים אחרים של ישראליות, נאמר ככה. ולמשל, אחד הפרקים עוסק בתרבות הסלונים, שאולי אנחנו אולי מכירים קצת ממנה מהסטריאוטיפ שלה, נאמר ככה, מהסרטים של אסקימו לימון. כן. שזה חבר'ה ש... זאת אומרת, היה לזה שורשים עוד בשנות ה-40 עם כל מיני, זאת אומרת, עם תרבות שדווקא לא מתעסקת בלאומיות, כן? בכלל, נתחיל ככה, העיסוק בתרבות פופולרית, הוא בכלל תרבות, וישראליות, אז תמיד תעסק דרך הלאומיות. נכון. שאנחנו מדינה צעירה, וההקמה של... לגבש את הזהות. בדיוק, וההקמה של הישות הציונות עסקה מאוד בתרבות, כדי כאילו, כמטרה בעצם לאחד רסיסי האנשים, המונים שמגיעים מכל מיני מקומות בעולם, לכדי כור היתוך אחד. אז הלאומיות מאוד הייתה דומיננטית, זאת אומרת, בכל מיני דיונים שקשורים לזהות, ובטח דרך המוזיקה. עכשיו, מה אני אגיע לזה. עכשיו, אבל עדיין, למרות זאת, היו לנו ביטויים אחרים. אגב, לאו דווקא למשל של, נקרא לזה נוער ממוצא מזרחי, משהו כזה, להפך, מדובר על בני טובים, תל אביבים, כן. מעמד בינוני, שההורים היו נוסעים לאירופה. ללא השד הדתי. כן, אנחנו חוזרים עם כל מיני תקליטים, תקליטונים שמביאים וספרים וקומיקסים שמביאים לילדים שלהם, והם כבר רואים קולטים מה קורה שם בעולם, בכלל בעולם, בשנות ה-50 וה-60, מתעצבת לראשונה בתולדות, נקרא לזה, האנושות, אפשר להגיד. הדבר הזה שהוא כל כך ברור לנו היום, וכל כך מובן מאליו, אנחנו קוראים לו תרבות הנוער, או תרבות הנאורים, שזה לראשונה בעצם דור חדש, שבעצם לא רואה את עצמו כ... בוא נגיד ככה, עד שנות ה-20, ובטח שנות ה-50 של המאה ה-20, היה לנו את זמן כזה של ילדות, כן, ורגע אחד שבו אנחנו הופכים להיות בוגרים. מגיע עושים בר מצווה, או טקס בכנסייה. ברוך שפטרנו. והופכים להיות בוגרים. אבל משנות ה-50 בעצם יש לנו מתעצבת בעצם שנים מסוימות, שקשה מאוד להגדיר אותם. יש כאלה שאומרים את זה מגיל 20 עד 30 אפילו במובן מסוים.
אבל בטח שנקרא לזה תרבות צעירים, שבהם אנחנו לא ילדים, אנחנו לא בוגרים, אנחנו עדיין, אנחנו מתבגרים, אוקיי? וזה קורה כמובן בארצות הברית בהתחלה, אבל לא באופן, זאת אומרת, באופן די דומה גם באירופה, גם בצרפת, גם באיטליה, גם בגרמניה, שזה כל מיני ביטויים שאנחנו מתארים אותם בספר, של דור נעורים שרואה את עצמו כשונה מתרבות ההורים, שבעצם מעצב את עצמו בצורות אחרות, ולפעמים בצורות אלטרנטיביות, וכמובן בשנות ה-60 זה מגיע אולי למקומות הכי קיצוניים של תרבות נגד, שהיא בועטת אולי בסטטוס קוו, בתרבות של הזרם המרכזי, ורוצה לעצב דמות חדש, אחרת, כן. תרבות אחרת לצעירים ברחבי העולם, ובטח בעולם המערבי. וזה קורה גם פה, במובן מסוים. עכשיו, זה קורה פה כבר מההתחלה, זאת אומרת, כבר משנות ה-50, כן? יש לנו את הביטויים האלה בתרבות הסלונים של, כן, של חבר'ה שהם דווקא לא מאזינים לשירי ארץ ישראל, כן. מעדיפים לא להאזין לשירי ארץ ישראל, ומעדיפים להאזין לביטלס, למשל. הביטלס הגיעו אחר כך, כן, כן, לאליס פרסלי, ולחבר'ה של מוניקה, לענקי הרוקנרול האלה של שנות ה-50, קליף ריצ'ארד, מאנגליה. ושמים דגש על גנדרנות יותר, ועל, כן, ועל, כאילו, וניידות אחרת, ובכלל, ולא לבוא, בעצם לא להיפגש בתנועות הנוער, או לפעמים גם בתנועות הנוער, אבל גם בדברים אחרים. אז קודם כל, חצי מהספר הזה עוסק בכלל בכל הביטויים האלה, שזה תרבות הסלונים, זה ביטוי אחד, תרבות, יש את כל התרבות הזאת של להקות הקצב, שהיו בשנות ה... סוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70, ההגדה מספרת שזה היה ברמלה, וכן, היו לזה כן. ברמלה, אבל בעיקר... בבקריות, לא? וקצת בנתניה, וקצת בקריות, אבל בעיקר בתל אביב. כן. זאת אומרת, אני ראיינתי את רוב הקסלי, שהוא היה גיטריסט, הוא היה גיטריסט אנגלי, שניגן בלהקת הצ'רצ'ילים. Mm-hmm. הוא סיפר לי שהוא נחת פה בדצמבר 1967, והוא סיפר, הגיע לתל אביב, והוא היה בהלם תרבותי, מכמה תרבות, של רוקנרול, יש בתל אביב. הוא מגיע מאנגליה. כן, וואו. זה באמת מפתיע. כן, והוא אומר... וזה קצת במחתרת. וזה במחתרת, כן, וכמובן זה לא משודר ברדיו, וזה באמת סוג של תרבות, אולי אפילו אפשר להגדיר את זה כתא תרבות, כן, הכוונה במובן של סאב-קאצ'ר, של תרבות משנה. כן. והוא אומר, כן, וכמובן הוא מביא, במפתיע האנגלי שלו, הוא מספר לי כל מיני סיפורים נורא משעשיים על איך קיבלו אותם כאשר הם הגיעו, ואיזה תמיד איזה הערות היו לישראלים כאשר תנגן את זה, בבקשה, כן, תנגן את השיר שלו, אבל בסך הכל כן, הוא אמר שהוא היה בהלם מהסצנה, מהעושר התרבותי, והוא אומר שם פשוט הוא נגנו כל הזמן, פשוט הם ממש, לא סתם הוא, ואגב, סטן סלומון, השותף שלו שהגיע מקנדה, הם הגיעו, הם הצטרפו פה לצ'רצ'לים, באותה תקופה יצחק קלפטר שהקים את הצ'רצ'לים, מתגייס ללהקה צבאית, ולכן הם מחפשים גם גיטריסט אחר וגם זמר, ובקיצור הם מתקבלים על להקה שהם בעצם, אני אגיד את זה בלי להעליב אף אחד בצ'רצ'לים, הם בעצם הופכים את הצ'רצ'לים מלהקת קאברים, ללהקה פסיכדלית די רצינית. כלומר, ככה שמופיעה באנגליה, והם מחממת את פרפל, הם מוצאים את הקליטים, שעד היום אגב הם סוג של, כן, הם מחפשים, בוא נגיד, אספני פסיכדליה ורוק ניסיון לשנות את השישים מחפשים אותם. אז אתם בעצם בספר הזה בעצם ניסיתם לחקור את כל התופעה הזאת. אז כן, אז חצי מהספר... של הגיבוס זהות חדשה בעצם? חצי מהספר עוסק בשנות ה-50 וה-60, וחצי מהספר בעצם מתקדם הלאה אל הרגע שבו המוזיקה הפופולרית ותרבות הנאורים ביחד הופכים למשהו הרבה יותר ממסדי, זה כמובן קורה דרך אריק איינשטיין, ודרך שיתוף פעולה עם שלום חנוך, וחבורת לול, שזה כאלה כן. סיפורים שאת יותר מכירה. נכון. אבל כמובן, בדקנו גם את הסצנת הפאנק, הזאת בתל אביב, של סוף שנות ה-70, עם כל מיני היבטים של מודרניות, ופוסט מודרניות, ואני לא אלך עכשיו את המאזינים, אבל מי שרצה, כמובן יכול לקרוא את זה בספר. ואני חושב שאחד הפרקים המעניינים, בדקנו את הזהות, נקרא לזה, בשפה האקדמית, הזהות המוזיקלית של בני נוער בעיירות פיתוח, ובעצם מה האזינו להם, לאיזה מוזיקה בכלל הם האזינו בשנות ה-70 וה-80, וכאשר בעצם אנחנו יוצאים נגד אולי הדעות שעד עכשיו היו היותר מקובלות פה בשיח הישראלי על... על, הוא נגיד, הסוציולוגיה של המוזיקה בארץ, כן, שאהבה בעצם לפלח את האוכלוסייה הישראלית
אבל באופן לא מפתיע לעדות, כן? או לישראלים ומזרחים. זאת אומרת, על פי התזה הזאת, אז נאמר ככה, הישראלים הוותיקים גדלו עם שירי ארץ ישראל, הישראלים היותר חדשים, ההייטקיסטים, הבורגנים החדשים האלה בתל אביב, אוהבים להזין לרוק, באומנותי כזה לסוגם, ומזרחים, ישראלים מוצא מזרחים, מזינים למוסקה מזרחית, ואנחנו מראים שזה ממש לא ככה. וואלה. הטעמים הם הרבה יותר מגוונים, הזהות... והדיפוזיות בטח קורות. הזהויות הם הרבה יותר, נקרא לזה, נזילות, כן. נעים, אני אסביר את זה רק איך זה קורה, זאת אומרת, זה יכול להיות ש... נער, מכל מקום, דרך אגב, לא רק מעיירת פיתוח או מתל אביב, הוא יכול לבוא ויכול להזין ביום הזיכרון לשיר פלמח ולהתרגש ושיהיו לו דמעות בעיניים ולעזוב בכלל את הטקס, ושעתיים אחר כך הוא יזין למשהו שקורא תיגר על המערכת ויגיד כן, פאק סיסטם, ואת מבינה, זאת אומרת, ואנחנו כל הזמן זזים, אנחנו מזדהים, כמעט, הייתי אומר, אנחנו משנים את הזהויות שלנו כל הזמן באופן עקבי, עם כל מיני התפתחויות שקורות, כן? אנחנו נעים מדבר לדבר. הספר הוא יותר ספר שמתעסק בהיסטוריה, בעצם מתעד איזשהו תלך היסטוריה, או גם חודר לדברים פסיכולוגיים, חברתיים? חודר לתיאוריה קצת של מה שקוראים לימודי תרבות, אבל בוא נגיד ככה, הדיסציפלינה המרכזית היא היסטורית, אבל היא מזרה של לימודי תרבות, או בוא נגיד של תיאוריות של הבנה של מה עושים, איך אנחנו מפרשים טקסטים, אוקיי? איך אנחנו כבני אדם, שיר מגיע לנו ומה זה עושה לנו, אוקיי? שפה ההיסטוריה בעצם מתקשה בעצם לתת פתרונות. היא רק מתעדת, כן. ההיסטוריה יכולה להגיד, אוקיי, היו לנו כמה אירועים, אוקיי? והם באמת משפיעים על מה שקורה, אבל את הקשר הזה בין הסובייקט, האדם, לבין התרבות, שם היא נעצרת, ופה צריך עוד משהו כנראה, כדי להסביר את הדבר הזה. אז פה יש כל מיני תיאוריות. אני לאחרונה, כמובן, נכנסתי לתוך כל העולם הפסיכולוגי, שזה אולי אם אני אדבר על הספר הבא שלי, אז אני אדבר על זה, אבל כן, זאת אומרת, יש כל מיני תיאוריות שמנסות להסביר את ההקשרים האלה. כן. ואם אנחנו ככה רוצים לתת איזה כותרת או מסקנה או מכל הדבר הזה, כאילו אתה אומר, מוזיקה היא עוזרת בעצם לגבי זהות. היא עוזרת לגבי זהות, היא מאוד משתנה, זו זהות שהוא מאוד משתנה. זהות שמשתנה. מאוד מזילה, והיא מתעצבת כל הזמן מחדש. כל הזמן יש איזה עיצובים כאלה שאנחנו מעצבים אותם מחדש. למשל, אתך דוגמה, אני אתך משני כיוונים, כן? עליי, כילד, כן? כשאני גדלתי בבית שמש, אז הייתה עיירת פיתוח שהייתה בזמנו, זה לא מה שהיה היום, כן? הייתה מאוד דומה לסתרות אולי, את יודעת, או מגדל העמק, כן? אבל הייתה יותר קרובה לירושלים ותל אביב, ממש באמצע, ואני זוכר שבבית שלנו שמענו המון שנסונים, כן? ואני זוכר שבכלל, בסביבה, אני לא חושב שאני טועה, שאני אומר שאולי חוליו אגלסיאס היה הזמר הכי פופולרי, כן? בבית שמש, לא חיים משה, ולא, את לא עבד גדסי, כן, או דברים כאלה, או כמובן זוהר ארגוב, דברים כאלה. זאת אומרת, אז... השפעות מחול. כן, לא, אז אני אומר, כל מיני דברים, ואני למשל זוכר את עצמי, שאני יודע, אריסנה היה מופיע בטלוויזיה, ואחרתי לסבול את זה, כן? אז כי זה היה משהו באסתטיקה הזאת של אריסנה, אני אומר, אני לא יודע אפילו איך להסביר את זה, שזה כאילו היה מנוגד מאוד לדברים ששמעתי. כן. אני זוכר את עצמי כילד בכיתה ד' שומע, נניח, אתם מכתבים במערכת של יונתן גפן, אוקיי? אז זה היה מאוד מנוגד למה שמעתי, אז בכלל זה היה. אבל גם חווה אלברשטיין לא כל כך אהבתי. הרי עד כאן. לא, לא. עד כאן. ויש לי דווקא משהו להוסיף על זה, כן? ואני דווקא לפני כמה שנים, אני ליוויתי, כן, זמרת, שעשתה את השירים האלה, ופתאום אמרתי, שירים כל כך טובים, איך פספסתי את זה? כן, נכון, באמת פספסת. טוב, לא מאוחר. אז, אבל, והיום כמובן אני מאוד הייתה... כי אצלי הזהות המוזיקלית זה, ונעמי שמר, זהו. כן, כן, אתה מכיר. אני בהחלט יכול להבין. אבל, אבל והיום אני מאוד אוהב כמובן את מה שלא אהבתי אז, ואני... אז כמו שאמרת, זה משתנה. זה משתנה, זה מתעצב, זה נזיל, זה... וזה גם כן, אחד מהפרקים בסתר, אני מנסה להסביר את הסיפור הזה, דווקא במקרה הזה, עם כל מיני, כמובן, עם כל מיני
עזרים היסטוריים, אבל גם במקרה הזה גם עם קבוצות מיקוד. כי במקרה הזה יש לנו את החבר'ה האלה שגדלו בשנות ה-70 וה-80 ועדיין חיים. אז בעזרת אפשר להגיע אליהם. מה, עשיתם ממש כזה מחקר? עשינו, כן, קבוצת מיקוד, הקמנו קבוצות מיקוד, בדקנו אחת בבית שמש, בדקנו אחת בקריית שמונה, והמסקנות היו די דומות. כמובן, יש אולי הפער, זאת אומרת, נקרא זה ככה, מרחק מהמרכז אולי קצת משפיע על הטעמים, ועוד כל מיני דברים, אבל בסך הכל, כן, התמונה הייתה די דומה. יכול להיות שאני אמשיך את הדבר. אתה מוצא קשר בין, מצאתם בין זהות מוזיקלית או אהבה מוזיקלית לזהות פוליטית? או שלא בדקתם דברים כאלה? כאילו אני לוקחת את זה באמת למקום של האקטיביזם, של המוזיקה שמניעה אותך. מה שאני רוצה להגיד, זאת אומרת, עכשיו אחד הפרק על בית שמש וקריית שמונה, זה עוסק באמת בעידן של המהפך. ובהחלט, למשל, מה הסטריאוטיפ על המהפך? שהמהפך מביא את, כן, את הקול של הקול המזרחי, כן, שכמובן סקטורים גדולים של מזרחים עוברים להצביע להצביע למיקוד, ומנחם בגין, וזה קורה אחרי שבן גוריון הולך לעולמו, דרך אגב, אבל הטעמים לא משתנים כל כך מהר. זאת אומרת, הבנים של הליכודניקים וזה, שבעירות פיתוח, הם עדיין מאזינים לטיסלאם, ומאזינים לבנזין. זאת אומרת, זה לא המוזיקה שאחר כך גרמה להשפעה הזו. לא. אם כבר אז הפוך. כן, זאת אומרת, בשלב הזה הם מאזינים עדיין לדברים שבאים מהרדיו, מההגמוניה. הם דווקא לא, הם דווקא מסתירים את ה... לא מורדים, כן. הם לא מורדים, הם לא... כן, הם לא נערים, היו כאילו בסטריאוטיפ, היינו יכולים לחשוב, כן, היו פיתוח, נערים מזרחים. זוהר גור. כן, זוהר גור, ממש לא. זה יבוא בהמשך, כן, אבל דווקא כאשר המוזיקה המזרחית להפך תהפוך מתרבות משנה למשהו הרבה יותר... מיינסטרימי. מיינסטרימי, וכאילו עם אסטרטגיות שיווק הרבה יותר... שלא לומר ההגמוניה. כן, כן, אסטרטגיות שיווק הרבה יותר מתוחכמות. כן. ודרך אגב, המהפך, אם עוד יישא אותו, הוא מביא איתו... מעבר לזה שהוא מביא איתו רב תרבותיות, הוא מביא איתו יותר, אפילו באופן יותר בולט, את הליברליזם הישראלי, ואת מה שקוראים את הנאו-ליברליזם שמגיע אחריו, זאת אומרת, את הרעיון הזה שאנחנו כן מחוברים לעולם, וזה טוב להיות מחוברים לעולם, וזה טוב להביא דברים מחול, כי עד אז כאילו גם אם הבאנו דברים מחול, הרגשנו לא בסדר עם זה, כן? כן. הרעיון היה שאנחנו ישראלים, ואנחנו חושבים להיזהר מכל דבר. ובעצם בעיניי הזהויות האלה, בין דרך כלל גם על כל מיני סקטורים, נקרא לזה בארץ, הזהויות האלה שמגיעות מחול, שמגיעות דרך הטלוויזיה, שמגיעות דרך הרדיו, שמגיעות דרך המוזיקה, דרך הווידאוים, כן, דרך הווידאו קליפים, היא מאוד מאוד משפיעה על התפיסה של, שלנו, וכולל אגב של נוער מזרחי, שכן רוצה, כן רוצה להשתלב, כן רוצה ללכת לאוניברסיטה, הוא כן רוצה, הוא כן רוצה להתמזג לתוך הסיפור הישראלי, וכאילו בניגוד, וכל זה קורה שאתה מסתכל על זה, אתה אומר בוא נה, זה בניגוד להרבה מאוד מהמחקר שמספרים לנו על הסגרגציה וכו' וכו'. וואו וואו, הספר, איפה אפשר לקנות אותו, להשיג אותו? אפשר לקנות אותו באמזון כמובן, ובאתר של, וכל מיני אתרים, בין היתר של ההוצאה לאור שקוראים לה דה גרויטר, זה הוצאה לאור גרמנית, אבל יש דה גרויטר בריל, יש לה גם כינוי גם אמריקאית היום. כן, הוא לא ספר, אגב, הוא לא ספר, זאת אומרת, מאוד עבש בו, משהו כמו פחות מ-200 עמודים, באנגלית. אבל כל עמוד, משהו, Youth, Identity and Refashioning. Of Popular Music. Of Popular Music. דוקטור אריק אטורזה, מה? In Israel, it's all happening in Israel. מקסים. טוב, ארי, זה מרתק. אני בטוחה גם שעוד לא נגענו באפס קצר של של העומקים של הדבר הזה, ולאן זה המסקנות מהדבר שמצאתם שם. אני רוצה לעבור אבל בכל זאת לפרויקט. כן, אז... אולי נשמע משהו, אם אני אצליח, מה אתה אומר? אז בוא נתחיל עם שיר שקורא משהו ואין להשתנות. זה נראה לך? זה? הרעש במקום? שעה לפני ההופעה בדרכנו אל ההפגנה
וואו, וואו, וואו. היה ברור שזה אתה על הגיטרות. כן. מה ההשפעות? מה הזהות? אז כמובן יש פה הרבה דברים שאני נקרא לו ככה מהיום יום שלך. לא, זה במילים. בוא נתחיל במילים, אז המילים באמת יהיו... רגע, אבל זה באמת חלק, זה באמת מייצג את הפרויקט הזה, שמדבר... הוא מייצג את הפרויקט, למרות שהוא השיר היחידי שם בעברית. בעברית, בסדר. הוא השיר היחידי שם בעברית, כאשר במקרה הזה... ודרך אגב, אחר כך, כאילו, צעד השם עשינו עוד כמה בעברית, אבל כנראה בפעם. נכון, חבל, ארי. אבל כנראה בפעם. כן, אוקיי. ו... כי זה גם מאוד מאוד רלוונטי לפה עכשיו. בדיוק. אז... אז במקרה הזה זה היה כאילו באמת אחת הסיעות לירושלים, שזה כל מיני תמונות שעלו לי, שבאמת היו שם, אוקיי? שראית. שראיתי. אנחנו מדברים עוד על ההפגנות... כן, אחת ההפגנות במוצאי שבת ובאפור. והייתה הרגשה שמשהו עומד להשתנות? אז כן, אז לא ברור. הרגש כזה לא... כן, באמת משהו עומד להשתנות, כן. לא ברור, כן, אבל אולי משהו עומד להשתנות. כן. כפי שאנחנו יודעים, להשתנה, אבל בסוף זה נראה. כן. וזה כאילו, עכשיו, מה השפעות המוזיקליות? אז כמובן, היה פה, בכלל, לאורך כל התקליט, אז כמובן, הרשינו עצמנו מאחר שאנחנו לא מחויבים לאיזו אופנה או משהו כזה. כן. אז באמת ללכת להרבה מהאבות שלנו. אבל גם, זאת אומרת, אני, זאת אומרת, גם דברים שמהיום, מהיום, יש כאלה שמאוד מאוד מזינים לנקרא למוזיקה אלטרנטיבית של היום, אז יש נחל כיף כמו ל-NGMT שאני מאוד אוהב, עם צמד אמריקאים, צעירים יחסית, יותר ממני אפילו. אפילו. שעושים מוזיקה מעולה. כן. וזאת אומרת, אז כן, הראש בעבר, אבל לא רק, זאת אומרת, אנחנו גם במה שקורה היום. כן. וכן, בתקליט הזה יש כל מיני דברים, באמת. מה רציתם אבל שיהיה עם התקליט הזה? מעבר לזה שזה מוזיקה ושיעזינו לזה, יש פה איזה אג'נדה חברתית? אני לא יכול להגיד על השותפים שלי, אבל אני לא חשבתי שלא, לא, זאת אומרת, זה היה תהליך יצירתי שבעיניי היה מאוד, מאוד סיפק אותי בזמנו, מאוד נהניתי ממנו. וכמובן, אבל כאשר אתה מסיים, אתה חושב שמשהו מוצלח, אתה רוצה שכמה שיותר אנשים ישמעו אותו. כן. וזהו, זאת אומרת, ועוד... ולכן הוא יצא לפני גם שבועיים שלושה, וכמובן אנחנו עוברים כל מיני תחנות רדיו, כמו שאני כן, היום. כן, נשמחה. ומשמעים אותו ומדברים עליו. ובאופן כללי אתה חושב שלמוזיקה יש יכולת לעשות שינוי חברתי, להביא לשינוי? אז קודם כל זה שאלת המיליון דולר, זאת אומרת, אולי... לא אמנות בכלל. כן, אחת הדוגמאות הכי מעניינות היא בשנות ה-60 כמובן, באמריקה, כאשר יש לנו את
המאבק לצדק חברתי, תנועת זכויות האזרח, בלגדו שמרתי לותר קינג פועלת ביתר סט, ואז כל מיני אומני פולק, כן, שאולי מוכר ביותר כמובן בוב דילן, וג'ון באז, ועוד כל מיני חבר'ה. שאנטי מלחמה. שהם שירים קודם כל אנטי גזענות. אנטי גזענות. כל מה שקורה למערכת הצדק הזאת בדרום. וכמובן, בתוך, על העגלה הזאת עולים כמובן שירים אנטי מלחמתיים, אנטי שואה גרעינית, אנטי כמעט להרבה מאוד דברים. עכשיו, האם השירים... בוא נקרא להם שירי מחאה. כן, שירי מחאה. האם השירים האלה הם בעצם, הם שינו משהו? אנחנו לא יודעים. הם כן היו הפסקול, וכן היו בוא נגיד... פסקול של התקופה. פסקול של התקופה, וכן אולי במובן מסוים, כן הם יחצנו את הרעיונות של, של המאבק הזה. במובן הזה של אגב של בוב דילן, זה שהוא בסופו של דבר הרגיש, אחרי שני תקליטים כאלה, שהוא הפכו אותו כמובן ליוצר הפולק מספר אחד, והוא כוכב... גדול מאוד באמריקה ובכלל בעולם, והוא צעיר, כן, הוא רק בין 22-3, ואז הוא מרגיש שהוא נעול, כאילו הפך לסמל, לזמר תעמולה, יותר מדי מזוהים במפלגה, ואז הוא עושה שני, כן, כמה צעדים אחורה, ואומר, הבעיות שלנו זה לא הגזענות, הבעיות שלנו זה לא השואה, הפצצה הגרעינית, הבעיה שלנו בעצם היא בעיה של תודעה. ואנחנו צריכים בעצם לחשוב על איך אנחנו משחררים את התודעה שלנו מהכבלים של החברה. ופה הוא משתמש בסוג של פילוסופיה אקזיסטנציאליסטית, נאמר, שאני חושב שהוא כן מודע לה, לא סגור על זה לגמרי, דרך אגב במקרה שלו, אני עדיין, אני... בודק את זה, זה לספר הבא, כן, אוקיי. אני לא בדוקים עדיין, אבל כן, בהרבה מובנים כן, זאת אומרת, כנראה שזה השפעה מודעת ולא מודעת כזאת. אוקיי. אבל בכל מקרה, הוא כן, זה בטוח, מושפע ממשורי הביט, ומכל מיני קולות, נקרא לזה, רדיקליים, של ליברליות רדיקלית באמריקה, שקוראים תיגר על מערכת החינוך, על המשפחה, על כל מיני ערכים שעד אז נתפסו כמובן מובנים מאליהם, והוא כן מאמץ אותם. ולכן התקליטים הבאים שלו, הם הופכים להיות כאילו, זה קצת תקליטים שמזכירים, זה כמו איזה תקליטים כמו נבואים קצת על, על אמריקה של אמצע שנות ה-60, שהוא רואה את אמריקה כמו סדום ועמורה כזה, כן, הכל איך הוא קורה שם, ואין שם סדר, ואין שם מוסר, ואין שם א', ואין שם סוף והתחלה, ואיך בעצם אנחנו, איפה אתה כיחיד יכול למצוא את עצמך, והרמז הוא כמובן לא במשפחה, אתה צריך לצאת לדרכים, יהיה לך קשה שם, תסבול שם, אבל, אבל מזה אתה תלמד, זאת אומרת, מה... דווקא מלצה. שם תמצא את עצמך. שם תמצא את עצמך, ולמרות שהמסע הזה הוא מסע לא קל, כן, כן. לא קל בכלל. מדהים. זה היה תגזר. אז בעצם אתה אומר לי, זה לא זה מה שיוצר את השינוי, אלא זה באמת פסקול של תקופה שמביע אל חירו. זה כמו וייטנאם, כן? אז יש לא מעט שירים אנטי... מלחמתים, כן. האם הם יצרו את המחאה? לא. הם היו בעצם סוג של... כן, הד. המחאה יצרה אותם במובן מסוים. כן, אבל נכון שהם היו פסקול של המחאה נגד המלחמה. כן. אז יכול להיות שהפרויקט הזה יהיה פסקול של התקופה הזאת, אה? שאנחנו באמת מוצאים את עצמנו ב... בלוואי, כן. בוא נגיד, צריך להיות הרבה לצדורות, כן. אנחנו, אם אנחנו כבר ככה לקראת... באמת אני חושבת שהשנה הזו, ממה שאני רואה, יצרה המון המון המון... אומנות, כן. מכל סוגיה, המון סרטים, כן. המון שירים. זה מין דרך כזו לשחרר גם את, את הצער ואת המצוקה. אני, כן, אני חושב, בכלל, דרך אגב, בלי קשר לתקליט, השנה, בדיוק עכשיו, השבעה באוקטובר, אז פנו אלינו לבוא להופיע לחיילים ול... המון קיבוצים בצפון, במובן סבא אני חושב על זה לאחור, זה כאילו, זה שירות השפוי, כן? נכון, מסכימה. לפי המון בתוך הגרוף הזה, שהיה הטבח. כן. והיה משהו מאוד מוזר בזה, אתה מופיע, שרדים לפעמים, אנשים משתחררים, וכאילו רק לפני, אתה יודע, לפני שבועיים קרה אסון, אבל כן, זה כאילו, זה הדרך שלנו ל... זה מחזיק המוזיקה. וגם ליצור, גם היצירה. ליצור, כן. טוב, מה נשמע לסיום? אז משהו אולי Minister of Hawks, שהוא גם כן... אני... אוקיי. אנדרי, אני רואה אותו. אתה רוצה חצי ענה? ככה. סליחה על ה... יש לנו פה חבר טלפוני, הנה Minister of Hawks. כן, אז... אתה רוצה להגיד על זה משהו? שיר ל...
שעושה במוסר פוליטי. מוסר פוליטי? דרך המבט של שר. של שר? בממשלתנו. זה סטריאוטיפ של שר, כן. הערות שהיה לי כמה דבויות בראש. כן. אז כן, אז אני כמה, שר התחבולה, כן, או שר התעלול. תחבולה ותעלול זה מילים מאוד עדינות לדברים שקורים סביבנו. ארי, תמיד תענוג, תמיד לומדת ממך. ואני מאחלת לך כל כך הרבה הצלחה עם הספר הזה וכל הספרים הבאים שתכתוב ועם הפרויקט הזה, ושיהיו לנו דברים טובים לכתוב עליהם, ושהשנה הבאה תהיה טובה וניצור דברים לא מתוך המצוקה והצער אלא מתוך איזושהי שמחה וצמיחה וגדילה. אמן. ואני אוהבת אותך, ושנה טובה, ושנה טובה לכל מי שהזין. אנחנו נגמור ב-Minister of Folks. יאללה. תל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב.